موضوع ونقول قرية غير معترف فيها. قرية غير معترف فيها هي موجودة في الواقع على الأرض قبل قيام الدولة، ولكنها غير موجودة على خارطة دولة إسرائيل. הסוגיות שאנחנו עומדים בפניהם בנגב הן מדהימות. שמים יישובים יהודים כדי שלא יהיו יישובים ערבים. שמים מסילות רכבת כדי שיהיה קשה שיהיו יישובים יהודים. שמים מרשים לאחים עופר לחצוב מחצבים על הערבים. ניסה אלי תחקי בתגול, אני למה בנהד ביתי, אני בנהד מעלוייתי, אני בנהד נפסיתי, אני בנהד טפלי. הריסות חוזרות ונשנות מטעם המדינה של בתי בדואים הן דבר שבשגרה. בכנס בנושא קרקעות ודיור של האוכלוסייה הערבית, דנו בפגיעה הקשה בחיי הבדואים, באי ההכרה בזכויותיהם על הקרקע ובדרכים למאבק. עצם זה שהמדינה הורסת את המבנה, היא לא רק הורסת את המבנה, היא מנסה להרוס את התדמית האנושית שלך. זה לא רק שאתה נשאר בלי בית ובלי, גם אתה נשאר מנותק ממקור פרנסה. אנשים שעוסקים בחקלאות או בגדול צן ובגבינות ובדברים כאלה או ברקמה, זה יכול להביא אותם לעוני. המדינה מתעקשת לא לאפשר לבדואים לחיות בכפרים שלהם. המעבר הכפוי שאנחנו עושים להם לעיר, או רוצים שיעברו לעיר, לאיזשהו עיר, בעצם זה הרס טוטלי של המרקם החברתי, של היכולות הכלכליות. תראה דוגמה, חבר הכנסת סעיד אלחרומי התקבל לכנסת לא מזמן. בן אדם מודרני לכל הדעות. איך הגיע להשכלה? אמא שלו גידלה צון ושילמה בעבור ההשכלה שלו. חד הורית בדואית גידלה צון. את זה יכלה לעשות ברד? את זה יכלה לעשות בסגב שלום? לא! דנה הקימה יחידת יואב במיוחד להרסות בכפרים הבדואים. ואנחנו רואים שבכל שנה המדינה הורסת קרוב ל-1,000 בתים. אנחנו כבדואים משלמים יותר מ-50 מיליון שקל מפסידים על ההריסות האלה, והמדינה מפסידה מיליונים גם כן על ההריסות האלה. התכנון של כלל הארץ הוא תיק התכנון, הוא כפוף למשרד האוצר, ולנו במיוחד הבדואים הוא כפוף למשרד החקלאות. התכנון בכלל יישובי הארץ כפוף למשרד האוצר, אך משום מה, היישובים הבדואים כפופים למשרד החקלאות תחת הרשות לפיתוח והתיישבות הבדואים בנגב. באתר המשרד מפורטת תוכנית החומש לקהילה הבדואית, העומדת על 3 מיליארד ש"ח. התוכנית מפרטת כיצד ישופרו תנאי החיים של הבדואים בדיור, בחינוך ובתחום החברה. אך מעל לכל הפירוט, מתנוסס ציטוט של שר החקלאות, המדגיש את המטרה החשובה שלשמה הרשות הזו קיימת. התוכנית משלבת פעילות ממשית נגד הבנייה הלא חוקית והחזרת האדמות לידי המדינה. احنا بنسميها سلطه تطهير او تطهير البدو من المناطق العربيه. אנחנו יושבים על סך הכל 3% מאדמת הנגב, ואנחנו מהווים שליש מתושבי הנגב. המדינה הביאה כל מיני דרכים איך להפקיע את האדמות של הבדואים. זה הקמת מחנות לצבא, הקמת שדה תעופה נבטים, הקמת מחנה צבאי שזה רמת בקע, העברת כל הבסיסים של הצבא ממרכז הארץ לנגב, וזה לא מעביר אותם לנגב השומם, אלא בדיוק איפה שהבדואים יושבים. גם מסילת הרכבת באר שבע ערד דימונה פוגעת במרחב המחיה של הבדואים מבלי שהם יוכלו להשתמש בה. כי אם הוא רוצה לנסוע, אז הוא צריך לגעת לערד בשביל לדפוס רכבת לבאר שבע למקום, או לנסוע לדימונה בשביל לדפוס רכבת לצפון. אז הם לא מצבים תחנות לרכבת ביישובים הערבים, לא. אנחנו מדברים פה על בעלויות מאוד, מרקם בעלויות מאוד מאוד עדין, שכל נגיעה בו מייצרת סערה עבור אותה משפחה שזה הדונום היחיד שיש בידיה. אז אין ספק שכל התהליכים שקשורים לקרקעות ודיור במגזר הערבי, זה דברים שצריכים להיפטר ברמות העליונות ביותר, בהחלטות ממשלה שצריכות להשתרשר למטה. בכנס הוצגו גם הצלחות ממאבקי הקהילה. דוגמה להצלחה, רהט. רק לפני שבוע, ראש עיריית רהט וראשת המועצה האזורית בני שמעון חתמו שניהם ביחד על כך שיעבור שטח מהרשות המוניציפלית של בני שמעון לרשות המוניציפלית של רהט, על הפעם ועל חמתם של הרשות להסדרת התיישבות הבדואים בנגב.
אנחנו הולכים לפעול דרך התושבים לראש המועצה, לא מראש המועצה כלפי מטה. אנחנו צריכים לחזק את הדרישה דרך התושבים היהודים. כמו שהכירו ב-15 יישובים, יכולים להכיר גם ב-40 יישובים, גם שם נמצאים אנשים. זאת אומרת, מבחינת עיקרון, זה לא יהיה, נגיד, רעידת אדמה אם יכירו ביישובים. מגיע זמן תיקון. אנחנו 70 שנה מונעים מהם לבנות בית ולקדם את העתיד של הילדים שלהם. שלום לכם. איזה כיף שיש קהל שבוי. טוב, לי אמרו שאני צריך להרצות 8 דקות, ואני שמח שמנחה המושב ירצה 13. מה זה בשבילנו? והוא מירושלים עשה את זה 12 ו-15 שניות. אני סופר. איך? טוב. אני אדריכל ממקצועי, וחשוב לי לציין את הדבר הזה. אני לא רואה כלום. ממש כלום. דפדף אבל. טוב, העיר חריש, מי שלא ראה, על כביש 6, מוקפת לה. בשנייה הזאת בונים יותר מאשר 7,000 יחידות דיור. תתקדם, תתקדם. בבנייה, והעיר הזאת מוקפת ביער. סביר להניח, אני נמצא בתפקיד שלי שנה וחצי, סביר להניח שהדבר הזה היה גם יער לפני כן. נתקדם עוד קצת. זה כביש 6, אתם רואים את הדרך הסמולה, וזה נתיב הגס עובר שם. בואי, הרחש הזה מוצא חן בעיניי. נמשיך הלאה. אתם, פה למשל הייתה פעם מחצבה של איטונג ושיקמו אותה בזמן שהקימו את כביש 6, עשו עבודה נפלאה, ונמשיך הלאה. רצינו ים, לא יצא לנו, ונמשיך הלאה, הלאה. קצב, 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 זה קצב, עד שאני לא הולך לעצור. אנחנו, התמזל מזלי ויצא ותכנון שהוא פנטסטי ברשותה של אדריכלית, לא, די, אל תגזים. אדריכלית, זה קפץ, השתבש את הסדר פה, לא נורא. זהו, אני מבקש. אתה יודע מה, אני לא שולט על, תביא את הרחבה. מעולם לא חשבתי שאני ארצה את הכנס של מגמה ירוקה. העיר, מה שאנחנו רואים, כתוב שכונה צפונית ופרסה, היום כזה אבני דרך והחורש, כל הרחובות, מי שחושב שזה עיר חרדית, כבר לא כך, כל הרחובות של השכונות האלה הם מהטבע, השכונת המגף שינתה את שמה לשכונת הפרחים והרחובות נושאים שמות של פרחים, נתקדם קצת, נכון להיום זה 4,400 דונם, יש ועדת גבולות שתרחיב את העיר, תכפיל את מידותיה, מ-12,000-13,000 יחידות דיור לעוד שכפוי מזה. הייתה החלטת ממשלה שאמרה בואו נשקיע בעיר 1.2 מיליארד שקל בחמש שנים הקרובות. נמשיך הלאה. זהו, אתה רואה איך להשתבש? יפה. יש שפת רחוב אדירה לעיר, באמת משהו שלא קיים. אתם מוזמנים לראות, בינתיים אנחנו עושים את זה באספלט, באיזשהו שלב. ככה זה בסדר? עוד אחד, אנחנו מטפחים, עשינו אתר דוגמאות, דבר שלא קיים, איך אנחנו נלמד לעשות דברים טובים, אם לא נעשה מודל אחד לאחד. אבל זה חלק של הרקע, בוא נתקדם עוד קצת. ולא ישימו אף ספסל, אף פח, אף עמוד תאורה, אף אבן שפה, יש אבן שפה, נקראת אבן חריש, תלמדו אותה. בלי שהדבר הזה יהיה לדוגמה בשטח, ונלמד איך אנחנו עושים את זה, וטוב. הלאה. זה ככה הרעיון של הסדרה המרכזית שנקראת שדרות דרך ארץ, מזל שהוספנו שטרסה באמצע.
נמשיך הלאה. וכל זה מבואה לעניין הזה של אנחנו מלווים את התכנון באמצעות משרד הבינוי מתכנות. אבל אנחנו עושים את זה, אנחנו, אני, כרשות מקומית, מעורב בתכנון עד קצה קצהו. ותמשיך בבקשה. והגענו. מה זה יער מאכל? השתבש לי הסדר לחלוטין. כן. מה זה יער מאכל? יום אחד באו פגישה, דבי, לרר, מעוז וג'ולי, ולימדו אותי מה זה יער מאכל. באיזשהו שלב, בגלל השיבוש בסדר, אמורה להיות שקופית, שיש סיכום בין, שאני הרציתי בין שלוש שורות. למדתי טוב, מיישמים, הלאה, ממשיכים. נורא קל. חברים, נורא קל. הלאה. הנה. הנה הסיכום. סליחה, טעיתי, ארבע שורות. והשתכנעתי בקלות. אני ממש משתכנע. וראיתי שדבר שזה לא... אין פה שום דבר שצריך לחשבת ולחשוב איך עושים את הדברים. לקחת את האנשים הנכונים, את המומחים. וככה יצא הסיכום. ככה זה התחיל. מה התאריך, בבקשה? רואים למעלה? אתה רואה? מה כתוב למעלה? היינו צריכים לעשות זה עוד שבוע. וככה אנחנו מפה התחלנו, דף הבא. וככה זה הרשימה שקיבלתי ממעוז ודבי וג'ולי, שאין כמותם, סליחה. עכשיו מותר שיהיו מחיאות כפיים. וכל מה שאני יודע, אז אני יודע מהם. ג'ולי מדריכה אותי, מנחה אותי. דבי מרביצה לי מדי פעם. ואלה ההוראות שיוצאנו לחמשת האדריכלים, חמישה משרדי האדריכלים, שאחד, שניים, שניים נמצאים פה, ראיתי אותם. אדריכלי נוף. וקיבלו את ההוראות האלה, עוד אחד. ואני לא מבין כלום מתוך הקרקש הצהוב והיבנות הלבן והמרוות יהודה, מרווה אישית בחצר, וקרסי וכל השאר. לא מבין כלום. אין לי ברירה אלא לסמוך על היועצים הטובים שיש לנו. אשתי ואני יוצאים בעונה לקטוף תאנים ולעשות מזה ריבה אחר כך. ואני, המשימה שקבעתי לעצמי זה להפוך את העיר, ואיך דבי הזכירה לי דבר שאני אמרתי ושכחתי, איפה דבי, אני לא רואה אותה, אבל לא חשוב, היא אמרה לי שאני אמרתי שפעם, המשימה שלי, שפעם בשבוע כל איש וכל אישה, כל חרד וכל חרדה, כל ילד וכל ילדה, יצאו לאחו ויהפכו להיות לקטים. איך אנחנו עושים את הדבר? אנחנו לא לצאת עם הקופסאות, אוכל, ללכת וללקט, ללכת ולטייל. איך אני גורם לך שאנחנו עושים טיילות, שבילי אופניים, מתקני משחק של טבע, להוציא את האנשים לשקופית הראשונה שהראיתי לכם, שחריש נמצא בתוך אחו אחד גדול. איך אנחנו עושים את הדבר הזה? קבענו, ראש העיר, לקראת ההרצאה, חיפשתי כל מיני דוקומנטים, ראש העיר הוציא הודעה לעיתונות בדבר הזה, והאג'נדה הזאת כמובן, כמובן, הושרשה, הושרשה בכל הרמות, ואנחנו, כל תכנון שלנו, בשום שכל, חברים, בשום שכל. דדי גררה אותי אגב לכרמיאל, לראות את מה שנעשה שם עם עניין של הגיזום, ואמר מי שאמר שההחלטה היא לא יכולה להיות, הנה מהנדס, סליחה, מהנדס עיר יש לו את זה שלו, אבל מאוד חשוב שזה יחלחל למטה עד הסוף. כי אם בסופו של יום מנהל הקו הגינון או המגזין לא יפעל מתוך הדבר הזה, אז אנחנו סתם יפים בתיאוריות ובתוכניות. כל תוכנית יש לי בשלב הראשון. יש לנו, אנחנו מתכננים 58 פארקים, ג'ולי, בשטח של כ-700 דונם, בשלב הראשון רק. כמות אדירה, האדריכלים יודעים את האג'נדה, לא בכל פארק קטן, בכל גינה קטנה, בכל גינת כיס ניתן לעשות יער מאכל,
אבל פה זה בית ספר הראשון שפתחנו אותו. כבר דחפנו בט"ו בשבט עצים. אני לא יודע מה סוג העצים, באמת שאני לא מבין בדברים האלה. אבל אני מתווה את המדיניות שכך זה יהיה. תמשיך. הדבר הזה הוצג, איך אני ג'ולי? הדבר הזה הוצג בוועדה מיוחדת לתכנון ובנייה, הוקמה ועדה מיוחדת כדי לקדם את העיר. זה הדבר היחידי בארץ. זה החלום הרוטו של מהנדסי עיר, שאין ועדה מחוזית. יש ועדה מקומית או מחוזית גם יחד. והייתה הרצאה גדולה של ג'ולי, שלי, של אלון, אלון הרמוני, הוא פה, בכלל אלון הרמוני, והצגנו את הפרויקטים האלה, ואנחנו מאוד משוויצים. גם בפארק שאלון מתכנן 103 דונם, שזה הולך להיות עם... יש לי תוכניות, הלאה. הנה. איזה... גם בפארק הזה, הנה, אספתי את צבכם, יש אזור מסוים, שהוא יהיה אזור ליער מאכל. אנחנו בפארק הזה השתדלנו מאוד בשיא הרום שלו, לא לגוע, רק לתת לאנשים לעבור, פארק מעשיות וכל השאר. אין לי כוונה עכשיו לפתח את ההסבר לתוכנית הזאת, אבל אנחנו נמשיך הלאה. גם זה פארק המשך שגם אני לא מתכנן, והחץ הכחול מפנה לגינות לתושב. אני הייתי אדריכל העיר ראשון, 2006, והקמנו אז את הפרויקט המדהים שנקרא גינה לתושב 100 מטרים, שהיו בקומה ג' בבית המגורים שם, יכול לעבוד ולאבד את האדמה שלו וליצור משק אוטרקי, מחליפים שם, תן לי חסה ככה עגבניות, זה ימי שישי להגיע לשם זה חוויה. מזמן לא הייתי שם, והבעיה עם הרעיונות הטובים האלה, שהם לא שלי. פה זה חלוקה של אלון, אם אני לא טועה, זה 50 מטר מרובע, כל אחד, כי קצת דחפנו את הגינה לתושב. אבל כל הרצון הזה שהאנשים יגיעו לשם, מכל מיני סיבות יגיעו לאחו. נקסט. גם בפארקים, טוב, זה רק דוגמה, לקחת את הפארקים האינטנסיביים שאנחנו עושים בטובת העיר, מתקני משחק והכל, ומפה זה יורד לפארק ההיקפי. אנחנו עובדים, אני יכול להגיד אנחנו, אבל אנחנו עובדים מאוד קשה, כדי שהפארקים האלה ייצאו. מדהימים וטובים ומדויקים ושהביצוע שלהם יהיה טוב, אבל מאוד חשוב לשמור על האחו. אנחנו עושים מאמצים, ראיתם את העץ שזז, לשמור, צריך לפתח את העיר, את המדינה, ויש מפעל העתקת עצים אדיר בעיר. ג'ולי, ישיבת עבודה קצרה, איפה ששמנו שני העלונים שאחר כך אמרו שזה חרובים, אז אתמול קיבלתי מידע שאחד חרוב ואחד עלון. לא מבין? בואו נבדוק את זה אחר כך. אמרו לי לפי צורת העלים, מה את אומרת? הלאה. העלים דומים, זה נכון. נמשיך הלאה. יש עוד דבר אחד, אפרופו רעיונות נהדרים. אנחנו בכל גינה שמים כלוב של עץ כמו 2 מטר על 2 מטר, בגובה כזה, לגזם בתוך הפארק עצמו. זאת אומרת, גם התושבים יכולים, אנחנו עדיין, הלוואי יהיה גזם בשנים הקרובות, אבל כשיגיע, אז עדיף, אנשים גוזמים, זה נורמלי, זה בסדר, גם את הפארק צריך לגזום מפה ושם, ואנחנו מציבים את זה בכל פארק, בגודל, בסדר גודל כזה, זה שני כלובים כאלה, עוד פעם, רעיון אדיר, שיט. פה עוד דבר, יש עוד משרד אדריכלים שאני ראיתי פה את הנציגים שלהם, אבל אני כבר, אני התערבבתי מכל הדברים האלה. יש פארק שהוא כזה עם טרסות ופרש גובה וצמוד להסדרה המרכזית, והאדריכלים עשו פסים, אמרו טרסות, בואו אמרתי גפן, יש לי שני גפנים בחצר, אשתי ואני קמים ב-4 בבוקר,
אחרי סוכות, בוצרים, אני הלכתי לזה עובד שלי שהיה ברחובות, רוסי כזה, ושני, ואנחנו... שני זה, תעזור לי. איך? לא, שלוקחים ולוקחים את הפנים ושמים בתוך הדבר הזה לשחות. הייתי חוזר אחרי שלושה חודשים, והיינו מחלקים בתוצרת חצי בחצי. משני כפנים קיבלתי, אני קיבלתי 18 בקבוקים, 18 בקבוקים, וככה סוף סוף אני ואשתי מדברים קצת. אז פה אנחנו עושים כפנים, הדבר הזה, זה הולך להיות דבר פנטסטי, אני מתרגש. נקסט. תודה. מדינה אחת הוא חזון של שינוי אידיאולוגי פוליטי. השאלה הפלסטינית נקברה כי למנהיגים הפלסטינים נקבר להם החזון. בסופו של דבר הדיבור על שתי המדינות היום הוא דיבור שאלה שמדברים עליו לא מאמינים בו. למרות שהם מדברים על רעיון המדינה אחת כבר עשורים, הוא עדיין נתפס כטבו בחברה הישראלית. בכפר קנה שבגליל התקיים כנס שעסק ברעיון על מנת לקדם שיח משותף יהודי-ערבי כדי להכין את הקרקע לקראת שיח ציבורי רחב יותר. אני מאמין במדינה דמוקרטית אחת הרבה יותר ממה שאני מאמין במדינת אפרטהייד. ואני חושב שהמצב שאנחנו חיים בו היום הוא מצב של חלוקה לא שוויונית של זכויות פוליטיות, שהוא לא ממלא את התנאים הבסיסיים ביותר לדמוקרטיה. שתי מדינות לשני עמים הפך לסיסמה ריקה מתוכן. אנחנו רואים את מפעל ההתנחלויות, אנחנו רואים את הפילוג הפלסטיני, גם אחרי שהתאחדו, יש היום הרבה אי אמון בקרב העם הפלסטיני כלפי ההנהגה שלו, ויש נהירה ימינה בצד הישראלי. היום זה ברור, מובן מאליו, שישראל ממשיכה לשלוט בחיים של הפלסטינים, למרות שקיימת רשות פלסטינית, אין לה בעצם שום סמכויות, היא בעצם לא ממש עצמאות פלסטינית, זה ברור שזה לא הולך לשום מקום. השאלה שאנחנו באים ודנים בה היום היא, האם ישראל תרצה להמשיך להתנהל כאילו בעולם הישן, ועם הכיבוש ועם עם הגזענות, או שהיא רוצה לחפש לה את השותפים ולהקים כאן חברה מסוג אחר, שתרצה להיות חלק מהזרמים המהפכנים גם בעולם הערבי, ומה שקורה גם בעולם, ולהתחבר למשהו אחר. לא נשאר בישראל היום כוח פוליטי אחד, מלבד הרשימה המשותפת, כן, שתומך ברעיון שתי המדינות. הוא הפך להיות לא רלוונטי, פשוט מאוד לא רלוונטי. מפלגת העבודה ויתרה על הרעיון של שתי המדינות. מפלגת העבודה טוענת ש... אין פרטנר ואין עם מי לנהל מסע ומתן. הזירה בגלון הובילה את הרעיון של שתי מדינות, והיום האנשים שבאים מאחוריה במרץ, הם רוצים להתחבר לפריפריה, לא רוצים להעמיד את המכשול הזה של הכיבוש ושתי מדינות בפני אנשים. ולכן מה שאנחנו אומרים שחייבים לייצר איזושהי פרדיגמה מחשבתית חדשה, וצריך להסתכל על הדברים בצורה ביקורתית ולא להמשיך להידבק בסיסמאות של העבר. הרעיון של מדינה אחת מתכתב בצורה ברורה עם הפרספקטיבה והמחשבה והכתיבה והיצירה, גם התרבותית גם הפוליטית, שעלתה בתוך המהפכה של הצעירים הערבים, של המהפכה של האביב הערבי. באוזניים שלי בכל אופן היה נשמע שכולם פה מאוד מסכימים על הרעיון הזה של מדינה אחת, ומה שלי מאוד חסר, אפילו אני יוצאת מפה מתוסכלת, שהיה מעט דיבור בפורום שמסכים על הרעיון הזה, מעט דיבור על איך מתקדמים לשם. לא רואה שהחברה הישראלית יכולה בעצם להיות במקום הזה של מדינה אחת, וגם אני חושבת שהחברה הפלסטינית, הרבה אנשים כבר לא רוצים לדבר עם ישראלים. אתה נותן רעיונות, אתה פועל, ואז אתה צריך לסמוך על זה שתקרה איזושהי קונסטלציה היסטורית שהרעיון שלך פתאום יתפוס עור וגידים. מתי זה יקרה? אין לי מושג מתי. זה יכול להיות שזה לא יקרה. ובכל זאת, באקלים הפוליטי הנוכחי, נראה שעצם הדיון על שוויון פוליטי דרך מדינה אחת הוא צעד משמעותי כשלעצמו. אנחנו אומרים שיש רעיונות בהיסטוריה, יש רעיונות שבהתחלה חושבים אותם כעזויים, אבל רעיונות אלה הם יכולים להפוך להיות משהו מאוד מאוד ריאלי. במפלגות הערביות יש הסתגרות ופשוט חוסר הבנה שיש אפשרות לשתף פעולה עם הרבה מאוד גורמים ישראלים, ואותו דבר בצד הישראלי. במקום ניגוד, פילוג, אתם שם ואנחנו פה, בואו נעבוד ביחד. זה בעצם הרעיון. עכשיו, זה הזוי. אפשר להיות או לעבוד ביחד, או ללחם ולמות ביחד.